אבל אני מרגיש שאני מוציא את זה. הרווחת עכשיו. בראש ובראשונה התרחשות גדולה, אפילו דמעה בעין, והמון תודה למשפחת פוגל שבאו לחופה. אני מבין את המורכבות ואת הקושי, ובכל זאת הם מצאו את הדרך ואת הכוחות. ממש תודה רבה. שלום וברוכים הבאים לכם שבאתם לחבור איתנו את ההחלטה המרגשת של מרים ואיתמר לשלו חיים יחדיו ולהקים בית משותף. איתמר ומרים היקרים, אני יכול קצת לצעוק לעזור? נתחיל איתך מריומה, כל כך מיוחדת, יש בך סקרנות שבודקת ותואמת מהעולם, ואם הדבר טוב בעינייך את מציעה שאחרים גם ינסו ויפיקו מזה. את לומדת לסייע ולהסתייע על ידי טיפול במים, את עושה מדיטציה ויוגה, הגמישות המדהימה שפיתח, הגברת הזאת יכולה לגרד את הגב עם הרגל. שמתי קצת. את מציירת כל כך יפה, אני רוצה להסתכל עליך כשאני אומר את הדברים הטובים, חמודה. את מציירת כל כך יפה, את עושה מלאכת יד, את מנגנת בגיטרה, לעיתים קצת מתקשה אבל לא מוותרת. להקשיב לך שזה נעים ומרגש ויפה, כל כך יפה, זה כשאת שרה. וכמו אישך, את אומנית בנשמתך, יש לך תובנות כל כך מעניינות על הווייתנו, שמי שקורא אותם לעומק יכול אולי להסכים, אולי לא, אבל אי אפשר שלא להעריך. ועוד, את יפה וחכמה ורגישה ואנושית ואוהבת אדם וחי, והלוואי וכל הדברים הטובים האלה יופנו גם אלייך כשם שהם יוצאים ממך. ואתה ילד גבר שלנו, איתמר, אתה שהולך עם הלב לכל מקום ונותן את הלב בכל מקום ומשאיר את הלב בכל מקום. ואף אחד לא יצעק לך אף פעם, היי איתמר, הלכת וישארת פה את הלב, כי כל מי שהכיר אותך יודע שיש לך הרבה מזה. אתה שתמיד יודע, שתמיד מעדיף את הרוח והנשמה והאומנות על החומר, ואולי אתה יודע שיש לזה מחיר, מוכן לשלם את המחיר, כי התמורה היא בעיניך לאין שיעור. אתה מנגן וכשאתה מנגן, זו חוויה כל כך נעימה, הכישרון המדהים שלך בנגינה על לא מעט כלים, ובייחוד על חלילים למיניהם, על עוד, על מפוחית וגיטרה. לא פעם שמענו אנשים שהם מביני עניין. עוד, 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 עוד. לא פעם שמענו גם ממביני עניין על הכישרון שהתברכת בו, איזה כיף. תודה שחשפת אותנו למוזיקה מזרחית, מוזיקה מן המזרח. צריך לשמוע את הבחור הזה מנגן, את עבדיל חלים חפז, כדי להבין, לא יודע אם אתם מכירים, אחלם ביק, אנא ואחלם ביק. מזל תשבי. אתם שניכם, ריומה ואיתמר, תגידו, אתם אחים? תביטו בהם, שני מקורזלי שיער, שני בעירי עיניים, שני מאירי עיניים, לדעתי אפילו החיוך והצחוק שלכם דומים, ובנפש אתם בהחלט דומים, והיכן שאתם לא דומים, אז אתם משלימים זה את זה. פעם אחת ניגשתי ושיתפתי אתכם בכך שאני חושב על עתידכם, ואני קצת חושב, וכשאני רואה אתכם יחד זה יפה וזה מאזן את החששות. התכוונתי לכסף, פרנסה וכאלה. אתם שניכם התבוננתם זה בזה ואז בי ושאלתם כמעט יחד חששות ממה. אז גם כאלה אתם בערך. אתם בעינינו זוג נפלא, כל כך נעים לראות אתכם יחד, חברים טובים, מטיילים, מנגנים, שרים, יודעים לאהוב ולהכיל ולגלות הבנה. זה לזו ולהפך. בשיר הנפלא של אלתרמן מסביב למדורה, אני כמעט בטוח שהחלק גדול פה מכירים, הוא מתם לא הייתה להם, אוקיי?
לא מכיר את זה. אז השיר המפורסם של אלתרמן, הוא שואל, מה נשאיר עליהם, מה נשאיר? הם עושים זאת יפה מאיתנו. אתם עושים זאת יפה מאיתנו. ובכל זאת מה נאחל? שתמשיכו בבריאות טובה ובשלווה, לאהוב, ליצור, לחוות, לחוש, ללמוד, ושכל הזמן תהיו שם. אל תמצאו, כי זאת אנרגיה נפלאה לחיים ולאושר. מזל טוב.